הזדמנות להודות לחברי להקת המשטרה, ג'ני ובן מלהקת מג"ב, רמי מיחידת השירות, צילה ויוסף מחטיבת התביעות, אריק ממחוז תל אביב, ולמר יוסי עטר על הניהול המוזיקלי. נבקש גם להודות לדגני תזמורת המשטרה בניצוחו של מיכאל גורביץ'. תודה לכם. הוא נוהג לעבוד שעות רבות, ולא אחת בלילה, כשהשחקים יורדים, כפי שאומרים הגששים, גם לקראת חצות, ניתן לראות אותו עובד במרץ בלשכתו. כפועל יוצא, הוא נוהג לישון 4-5 שעות בלילה, ובגששית, הוא קם בשביל לראות שהוא עדיין לא ישן. אז איך נסכם את 3 השנים האחרונות ואת מידת השפעתן לעתיד? שוב אפנה לדברי אחד העם, שנכתבו לפני למעלה מ-100 שנה. נעשו שינויים גדולים ונכבדים מאוד. עוד לא נוכל אמנם לדעת עתה כל תוצאות השינויים האלה לעתיד. אך זאת נרגיש בנפשנו, כי בכל אופן תהיינה התוצאות רבות ערך. ולפי מהלך העניינים, נוטים אנו גם להאמין כי השעה משחקת לנו והמקרים עוזרים על ידינו ומובילים אותנו למטרתנו בדרך ישרה. עם סיום תפקידך, כמפכ"ל משטרת ישראל ופרישתך מהארגון, כולנו נתגעגע למנהיגות שלך, לפיקוד שלך, לניהול שלך, ובעיקר למי ומה שאתה עבורנו. אין לנו כל ספק שעם עזיבתך נגיד לא פעם את משפט הגששים, ישנו פה אחד, חבל שהוא איננו. גבירותיי ורבותיי, אני גאה להזמין לבמה את כבוד המפקח הכללי של משטרת ישראל, רב ניצב רוני אלשיך, לשאת את נאום הפרידה. כנראה הניחו שאני אתרגש, יש פה הרבה בקבוקי מים. מספיק לי אחד.
לימור, זה לא הנאום הזה. זה הנאום של כ"ט בנובמבר. שירה יקרה, משפחת משטרת ישראל המדהימה, מכובדיי כולם, התרגשתי מאוד לראות איך נתפסה שליחותי בעיניכם. באתי כשליח, ואני גאה להתאפס ככזה בגרב פקודיי. לא אכחד, כשקיבלתי על עצמי את התפקיד, בחדרי ליבי הבנתי שלא הצד המקצועי יהיה לי למכשול. הערכתי כי ככל הנראה אמצא מהר רעיון מסדר שייצר אינטגרציה בין הקרימינולוגיה שלמדתי לתפיסת הניהול והפיקוד שהתגבשה אצלי לאורך השנים. מה שהעלה בקרבי חשש היו דווקא שני נושאים אחרים. הראשון, האם באמת אצליח לחולל שינוי ערכי כפי שמצופה ממני. ולא פחות מכך השאלה שהדהדה במוחי, איך לכל הרוחות אהפוך לשוטר. נדמה לי שנדרשו לי פחות מ-24 שעות, עוד טרם עליתי על מדים כדי להרגיש שוטר. בבת אחת נחשפתי לפער המטלטל בין הדימוי המקובל של השוטר בעת ההיא, לבין מסירות הנפש של השוטר עבור האזרח אליה נחשפתי. פתאום תפסתי את עצמי שגם אני הייתי חלק מזה. הייתי חלק ממי שתרמו ותחזקו דימוי נמוך זה. בבת אחת חשתי הזדהות עמוקה כל כך עם השוטרים, מה שהפך אותי לשוטר הרבה לפני שנשבעתי אימונים רשמית למשטרה. בעודי נוסע בניידת לבוש אזרחית ונחשף לעשייה השוטפת של יחידת סיור, פתאום נחשפתי לגודל האתגר ומשמעותו. לפתע התגלתה לעיניי המורכבות בתוכה צריך שוטר להתנהל לבד, לקבל החלטות, לעמוד מאחוריהן, ללא מפקד בשטח, ללא שיש לו עם מי לחלוק את האחריות. תוך מספר שעות הבנתי שעד היום חייתי בחממה, פעלתי מאחורי הקלעים, ומהיום אדרש לעסוק בחיים עצמם ובאתגרים שהם מעמידים מולנו. הקשבתי לתומי לשיחה של קשישה ערירית, הפונה למוקד 100, מפני שהבניין בו היא גרה נותק חלקית מזרם החשמל, והיא לא מצליחה ליצור קשר עם חברת החשמל ומבקשת את סיוע המשטרה. השיחה העלתה חיוך על פניי, אך לא על פני המוקדן. הוא ניסה מיד לברר מה מצבה, האם קר לה, האם יש לה סמיכות להתכסות בהן, כאשר במקביל לפנייתו לחברת החשמל חיבר את גורמי הרווחה כדי לוודא שאין כאן בעיה עמוקה יותר. הקשבתי והרהרתי כמה ניתן ללמוד מן המוקדן, וכמה רגישות ותבונה נדרשים כדי למלא את תפקיד השוטר. לפני כשבוע נפגשנו חלק לא מבוטל מהלבושים כחול כאן באולם, בכנס הקצינים האחרון בראשותי. בכנס כניתוח מסכם של 3 שנים מרתקות, ניסיתי להראות, מקווה שבהצלחה, כיצד כל המהפכות הארגוניות שחוללנו יחד, נבעו מיכולתנו לדייק בהגדרת ערכים משותפים. באמצעות הערכים גיבשנו תפיסת תפקיד מעודכנת למשטרת ישראל, וביחד תהלכנו את הערכים לכדי תפיסת הפעלה שמוכיחה את עצמה בתוצאות ארגוניות משמעותיות. תפיסת תפקיד זו מבחינה קטגורית בין אזרח נורמטיבי לעבריין, תפיסה שמגדירה את האזרח הנורמטיבי כעל הכוח היחידי של המשטרה, תפיסה אשר מגדירה מחדש את הערך ללקוח, הורדת מספר העבירות סביבו מכל הסוגים. הנגזרת היא מדידת היחידה על התוצאות בלבד, ולא על שום תפוקות ביניים, כמו דוחות, כתבי אישום ועוד. כך קבענו שאם אין חליל התוצאה של ירידה בפשיעה, למרות סדרת הצלחות מול כנופיות, ארגוני פשיעה ועוד, אנו בעצם מבזבזים כספי ציבור. כך שלמרות שנדידת הפשיעה לסייבר חושפת אותנו לפשיעה גלובלית, נטילת גבולות, מורכבות מודיעינית וראייתית, האזרח הישראלי מצפה שנגן עליו מפני פשיעה ונצמצמה, ופחות מתעניין כמה פשעים פענחנו. האזרח מתעניין בתוצאות ולא בתפוקות. האתגר הטכנולוגי, האתגר של הרחבה דרמטית של שיתופי הפעולה הבינלאומיים של משטרת ישראל, הם אתגריה של המשטרה פנימה, מאחורי הקלעים, ולא של האזרח. האזרח מצפה מאיתנו להיות חשוף פחות לעבירות. לא נוכל לנחם אותו בהישג המשטרתי שקצין במשטרת ישראל מונה לראש מרכז ההיתוך של הסייבר של האינטרפול, או להראות לו תחכום טכנולוגי בפעולות חשיפה ברשת, או חקירת סייבר בינלאומית משותפת עם ה-FBI,
גם אם זה חשוב לנו, זה לא עושה עליו רושם. האזרח רוצה להיות חשוף פחות לפשיעה. זהו הערך ללקוח. זה מה שבאמת חשוב לו, ובצדק. תפיסה זו לה נצמדנו ללא סטייה, למרות גודל האתגר והלחצים. לקחה אותנו למסע במחוזות חדשים ויצירתיים מול כל תופעות הפשיעה. באמצעות הביג דאטה וכלים חדשים של אינטליגנציה מלאכותית, אנו מבטיחים כי המיקוד שלנו נכון, ועם מעט המשאבים שיש ברשותנו, אנו פועלים להחלשת הרשת של הפשיעה, תוך מיקוד ופגיעה בצמתים המרכזיים שלה, ומצליחים להוריד משמעותית את הפשיעה של הרשת כולה. כך אתגרנו את עצמנו גם בהתייחס לשחיתות הציבורית, תופעה חותרת תחת אמון הציבור במי שאמור לשרת אותו, ותחת הרעיון הדמוקרטי כולו. גם כאן קבענו כי היעד חייב להיות צמצום השחיתות, ולא רק היקף הפרשיות והחשיפות. האזרח מצפה מאיתנו שמה שאנו עושים במשאבי הציבור ישפיע על הקטנת התופעה, בין אם בהרתעה, בין אם ביצירת שיח ציבורי מחטא, או למצער מהלכי מניעה מצבית. במפגשיי עם שוטרי שטח בכל הרמות, אם בפעילות מבצעית, אם בביקורים ביחידות, או לאחרונה במפגשי פרידה, ניגשים השוטרים אליי ואומרים תודה. בדרך כלל, הם לא אומרים תודה על הרצף המודיעיני, לא תודה על הרצף החקירתי, לא תודה על רפורמת האמון, לא תודה על מהפכת הסיגמה או על המהפכה הטכנולוגית וכו' וכו'. הם חוזרים ואומרים, איש איש בניסוח האישי שלו, תודה על הערכים שהבאת לנו. תודה שהחזרת לנו את הכבוד ללבוש את המדים. היום אנו מבינים טוב יותר מהי שליחותנו. אותי זה חוזר ומרגש בכל פעם מחדש. בסיפוק רב ניתן לומר היום בביטחה, כי מי שאנחנו קוראים ראשוני השוטרים, מבינים היום לעומק את הלמה של המשטרה. הם מבינים היטב את תפיסת התפקיד של המשטרה. הם יודעים לתרגם אותה בשטח לקבלת החלטות, והם משרתים שירות שיש לו משמעות ברורה עבורם. מרגש לקרוא מה כותבים שוטרים כתשובה לשאלה מדוע אתה מעוניין להיות שוטר לפני ההכשרה, ומה קורה לתשובה שלהם מיד לאחר שבוע המשמעות בתחילת הכשרתם. עמוק בבטן הם מרגישים שהם קמים בבוקר או מתחילים משמרת ג' ועושים שם את הדבר הנכון. וכידוע, מצווה גוררת מצווה. וכאשר הם מרגישים שהם עושים את הדבר הנכון, גם האזרח מרגיש בכך. הוא מרגיש בבטן שהשוטר שם בשבילו. התרגשתי, אף כי לא הופתעתי, מתוצאות הסקר הארגוני האחרון, שנכון יותר לקרוא לו משאל עם, עליו השיבו כ-27,000 שוטרים. הסקר מצביע על עלייה בכל המדדים העוסקים, הן בתפיסת השוטר את המשטרה, הן בתחושת השליחות שלו, והן באמונו במפקדיו. האזרח מזהה מיד שוטר חדור שליחות, ומרגיש שהוא נמצא שם בשבילו. החיבוק לא זוכים השוטרים מהאזרח ברחוב הוא בלתי תלוי. הוא איננו תלוי בסדר היום הציבורי, או בקמפיינים נגד המשטרה, או בעדה. כן, גם לציבור יש אינטואיציה בריאה. הוא מרגיש שהוא מקבל שירות טוב יותר. וכאשר זה בא ממקום אמיתי, הוא חש בטוח יותר. ולכן הוא מתעלם מרעשי הרקע ופונה למשטרה. במשך שנים התקשתה המשטרה למלא את שורותיה, וגררה אלפי תקנים לא מאוישים. בשלוש השנים האחרונות, ולמרות תוספת של אלפי תקנים חדשים, התמלאו השורות במהרה, כולל בירושלים שסחבה פערים לאורך שנים ארוכות, תוך ביקוש עצום על כל תפקיד, וזאת למרות שהרמנו את הרף הנורמטיבי והאיכותי בשער הכניסה. לפתחנו, ללא שום צורך בקמפיין גיוס, יש היום 35,000 פונים נוספים, שהיו גאים ללבוש את המדים הכחולים, לא רק תרצה בהם משטרת ישראל, לא רק יהיו לה תקנים פנויים עבורם. מרגש עוד יותר שבקרב המתגייסים והמבקשים להתגייס, נמצאים גם בני קהילות ואוכלוסיות שהדירו רגליהם במשך שנים מן המשטרה. מבול המבקשים להתנדב במשטרה חוצה כל רף אפשרי, עד כדי כעס לעתים על המשטרה, כאשר היא מסננת וממיינת. גם אלה, אוכלוסיית המתנדבים המדהימה, משמנה ומסלטה של החברה הישראלית, בוגרי יחידות מיוחדות, אנשי הייטק, קציני צהל פעילים, מחנכים ועוד, כולם רוצים להיות חלק ממשטרת בין האדם לחברו.
על הביקוש למג"ב שכבר כמעט שילש את הביקוש לחטיבות החי"ר המובחרות, כבר לא צריך להכביר מילים. ההתלהבות של בני הנוער להצטרף לתנועת הנוער המשטרתית אותה הקמנו, תנועת שחקים. תנועה שיהודה חיזוק נורמת הציות לחוק באמצעות הנוער. מידע כאלף עדים מה מרגיש הנוער הנורמטיבי מול המשטרה. הביקוש למשטרה לגווניה אכן מוכיח את האינטואיציה הבריאה של הציבור שקשה לבלבל אותו עם ספינים. הוא חש מה הוא מקבל. את הדברים על האינטואיציה הבריאה של הציבור כתבתי הרבה לפני שידעתי מהם ממצאיו של הסקר השנתי לאמון הציבור הנערך על ידי המכון הישראלי לדמוקרטיה. נאסר עליי לפרט את נתוניו, ועדיין באמברגו. התירו לי רק לומר שלמרות מגמת הירידה של מערכות השירות הציבורי שמאפיינת את העידן הרשתי, משטרת ישראל שעלתה בשנה קודמת באחוז אחד בלבד, מזנקת השנה באמון הציבור היהודי מ-42% ל-52% בשנה קלנדרית אחת. כן, יש מי שערכים מאיימים עליהם. נכון, יש לא מעט בעלי עניין שלא מעוניינים במשטרה חזקה. אך אין כמוני מאושר באדם לראות עד כמה הערכים לא מאיימים על המשטרה ומפקדיה. כאשר אני נחשף להערכה ולהוקרה ולחיבוק של קצינים נגדם נקטתי אישית צעד פיקודי על מעידות מן העבר, ואשר בראש מורם שמחים להיות חלק ממשטרה שהכריזה על נורמות גבוהות, גם כאשר הם אישית משלמים את מחיר השינוי, אני יודע שאנחנו בדרך הנכונה. השתנו על עצמנו נורמות שלא נדרשות בשום ארגון אחר, ובצדק. לקצין משטרה יש סמכויות חריגות שללא ריסון כוח, מידתיות, היעדר מוחלט של ניגוד עניינים, הן עלולות חלילה להיות מסוכנות. לכן לקחנו על עצמנו אחריות לא רק לעמוד בנורמות האלה, אלא גם לשקף לציבור מה אנו דורשים מעצמנו. לכן בניסוח חוק ההתאמה התעסוקתית נקבע כי אסור לעשות שום שימוש בחומרים אלה לצורך התאמה תעסוקתית לארגון אחר. אין שום צורך לדרוש נורמות גבוהות כאלה בארגונים אחרים. הדרך בה מתקבל המהלך בתוך משטרת ישראל, עם המחיר לצידו, הוא גאווה גדולה למשטרה ולחברה כולה שמשטרת ישראל משרתת אותה. יצאנו לדרך עם תפיסת משטרת בין אדם לחברו, הוכחנו כי על המשטרה יש כוח לא מבוטל לחיזוק נורמת הציות לחוק ולא רק לאכיפה. הוכחנו שניתן לשנות התנהגות של אזרחים, לרתום אותם לשינוי ולא רק לאכוף אותו עליהם, לעזור לנו לעזור להם לחיות בסביבה פתוחה יותר. והאזרחים מחזירים אהבה וחוזר חלילה. אי אפשר לעשות זאת ללא שהאזרחים יודעים שהשוטר אליו הם פונים או זה אשר פונה לילדם בגן הילדים, בבית הספר וברחוב ובצד הנכון. הוא מייצג נורמות שהם מזדהים איתן, מייצג תפיסת תפקיד שמדברת על ליבם. מי חלם אי פעם שנקודת המגע המשטרתית עם החברה הערבית תנדוד כה מהר מהיסם למשק, והתוצאות בהתאם? מי חלם לקשר ההדוק שהתפתח עם קהילת יוצאי אתיופיה או עם החברה החרדית תוך שיתוף פעולה הדוק בנושאים הרגישים ביותר ותוך טיפול בעבירות הרגישות ביותר? בחברה בדיוק כמו במשטרה, כאשר השירות ניתן מהלב, גם האכיפה מתקבלת באהבה, בבחינת נאמנים פצעי אוהב. המחקר הקרימינולוגי, בזכות החלטה אסטרטגית שקיבלנו על פתיחות ארגונית מלאה למחקר האקדמי, מוכיח היום את הקשר הישיר בין השיטה שפיתחנו, רפורמת האמון, ובין התוצאות והנתונים. המחקר חשוב למרות שהנתונים לכאורה מדברים בעד עצמם בכל המעגלים. מארגוני הפשיעה, דרך פשיעת הרכוש, תאונות הדרכים ועבירות איכות החיים, המושג המכובס משהו, לעבירות של אזרחים נורמטיביים, עבירות שבין האדם לחברו. אבל נדמה לי שלא זו הסיבה לאמון של הציבור במשטרה. שהרי הציבור איננו שולט בנתונים, גם אם פורסמו. האמון נובע מתחושת השינוי בתפיסת התפקיד של המשטרה. מבלי להכיר את כל הנתונים, האזרח חש כי ישנו צדק תהליכי. 3 שנים חלפו ביעף. 3 שנים של הנעת צרופה להוביל ארגון מדהים, רעב לשינויים ולמנהיגות לאחר תקופה ארוכה ללא מפכ"ל. מצאתי כאן חבורת קצינים עם פוטנציאל לחולל שינוי העומק. קצינים עם ותק וניסיון, אך עם מוכנות ללמידה, לחדשנות, הן תפיסתית והן יישומית. מצאתי ארגון עם DNA משימתי
שעוד זה היה לבצע מהפכות ארגוניות בקצבים שלא הכרתי בשום ארגון אחר. דנים, מתווכחים, מאתגרים, אך כשיוצאים לדרך, הכל מתרחש בקצב מסחרר ובהתלהבות. ברקע חשתי כל הזמן את הדופק של הגמלאים. תמיד אכפתים, מעודכנים במתרחש, מעודכנים בשינויים, מביעים דעה ועוד. לא בכדי הרגשתי מחויבות עמוקה לגמלאים בסוגיית תוספת השכר האחרונה. הם חלק אינטגרלי מאיתנו, שהרי לעולם אנו בונים קומה נוספת על כתפי מי שקדמו לנו תחת האלונקה. טוב ושיסוע, בהם לעתים נדמה שהדבק החברתי חלילה מתרופף. דומה לא פעם כי מוטל עלינו להיות המבוגר האחראי. כאשר אנו באים בידיים נקיות, כמי שעושים מאמצים כבירים וגם מצליחים, לגייס לשורות המשטרה את כל גווני החברה הישראלית, ללא יוצא מן הכלל. יש לנו פוטנציאל להיות גורם מלכד ומחבר, ולהצליח להשיב את הנורמליות לרחוב הישראלי. כאשר אנו מצילים כמעט לילה-לילה, נערים ונערות מציפורני השלכות השיימינג, ולא רק מציפורני המחבלים. כאשר יש לנו יכולת להחזיר לאזרח את הקהילה, גם במרחב האורבני, לחזק בקרבו ולו במעט את המחויבות ההדדית וההתחשבות, ומכאן את נורמת הציות לחוק, יש לנו את הלגיטימציה להיות משטרה מנהיגה קהילה. לצערי, בקרב לא מעטים, עדיין נתפס את המשטרה כגוף אוכף חוק ונלחם בטרור, ותו לא. לא לכולם הספקנו להגיע כדי להסביר ולהדגים מהי משטרה. מעטים מבינים מה עושה המשטרה בתחום מניעה מצבית קהילתית. מעטים מבינים כמה נוער היא מצילה מהידרדרות. מעטים מבינים כמה אסטרטגיים הם מהלכי המניעה שהיא מובילה לחוסן הפנימי של החברה, שהוא-הוא הבסיס לביטחון הלאומי. עוד פחות מבינים כמה כסף היה נחסך לקופת המדינה. לא רק 10% מההוצאות על נפגעים היו מופנים לשיטור, ולא רק בתחום תאונות הדרכים. בעיניי זו משימת קודש לשנות באופן דרמטי את השיטה במתוקצבת משטרת ישראל, ותוך הבנה שהחזר ההשקעה בביטחון אישי וחוסן חברתי הוא גבוה ביותר גם במונחים כלכליים תיאוריים. עם זאת, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. המשימה של משטרה מנהיגה קהילה, אין לי ספק שהיא תושג יותר ויותר ככל שהמהלכים שיזמנו יובילו לעוד ועוד פירות מבורכים. פעם שוטר, תמיד שוטר. התחייבתי להיות מכאן ואילך שגרירה של המשטרה בכל במה ומכל עיסוק. התחייבתי להמשיך ולחלחל לחברה ולהנהגתה את תפיסת התפקיד של המשטרה ותפקידה החברתי, וכך אעשה. תודה לכל השותפים לעשייה, ראשית הביטחונית, בדגש על צה"ל והשב"כ בכל הזירות, הדרומית, הצפונית וזו של ירושלים ואיו"ש. תודה מיוחדת למוסד על שת"פ הדדי חסר תקדים שאין הבמה מתאימה לעסוק בו. תודה לשותפינו במערכת אכיפת החוק, בראשם היועץ המשפטי לממשלה וצוותו, פרקליט המדינה ואנשיו, הרשות לאיסור הלבנת הון, רשות המיסים, הרשות לניירות ערך ועוד ועוד, שיתוף פעולה מקצועי וערכי כדי להבטיח לאזרחי ישראל לא רק אכיפת חוק מקצועית ומדויקת, אלא גם חזית אחידה לשמירה על שלטון החוק וחוסנה של מדינת ישראל. לא פעם כאשר נשמעה ביקורת על עשייתנו, כזו אשר ביקשה לרפות את ידינו או להציג אותנו כבעלי עניין חלילה, במקום כמשרתי ציבור מסורים, ידענו כשותפינו, המכירים היטב מה אנו עושים על כל צעד ושעל, ועד כמה אנו מדויקים במשימתנו להגיע לחקר האמת, יילחמו את מלחמתה של מערכת אכיפת החוק, מערכת שהיא תנאי לקיומו של משטר דמוקרטי תקין ובריא. החברה בישראל נשענת בסופו של דבר על כמה מאות אלפי עובדות ועובדי מדינה מסורים, בצבא, במשטרה, בזרועות הביטחון, הרפואה ואחרים, שבאמת ובתמים שמים את המדינה לפני כל דבר אחר. הם לא עושים לביתם, אלא לבית של כולנו. הם עסוקים עד מעל לראשם, כך שאין להם זמן לעשות כסף. אך הם מאפשרים למדינה שלנו לשגשג ולהתפתח. להם אני בוחר להצדיע היום. לצידם, בני משפחת השכול, שנציגים שלהם מכבדים אותנו ערב בנוכחותם, אלה שבניהם, בנותיהם או בני זוגם, שילמו לא רק במסירות, לא רק בזוגיות, או ביכולת לעשות לביתם, אלא שילמו ביקר מכל. מי שהם הותירו מאחור ראויים להצדעה ארוכה על מאבק יומיומי עם הכאב והחלל שנפער. בחרתי ביומי הראשון בתפקיד, עוד טרם לבשתי את מדי,
להתחיל את הבוקר בהר הרצל, ליד קברו של לוחם הימם, פסקל אברהמי, זיכרונו לברכה, אשר נפל במבצע משותף של שבק וימם לסיכול חוליה רצחנית. הערב מלווה אותי משפחת השכול של המשטרה במפגש פרידה מרגש זה. משפחה שהתרחבה לדאבוננו במהלך גל הטרור, את הפך העורף לחזית, ורשימת חללי המשטרה, המגיבים הראשונים, הלכה והתארכה. אינני נפרד מכם, אך נוכחותכם כאן חשובה לי עד מאוד. וכמעט בסוף, תודה לאשתי האהובה ומשפחתי, שהיא לי מקור גאווה, שבלעדיהם לא היה לי שום סיכוי לעמוד באתגרי התפקיד. שירה, היית לי בית ומטען לאנרגיות מחודשות. תמיד יצאתי לדרכי כאשר בזכותך על צג רמת האנרגיה הופיעה 100%. היות ולא תמיד היה פרש משמעותי בין שעת הגעתי לשעת יציאתי למחרת, נאלצת לתפקד כמטען מהיר, ועשית זאת בהצלחה רבה. תחיאות כפיים ואני אוכל לנשום גם. ותודה לעוד משפחה יקרה, משפחת הלשכה. מטבע הדברים ראש ארגון פועל בבדידות, בוודאי מפכ"ל, שבנושאים אין ספור מנוע אפילו מלהתייעץ עם השר. כאשר הלשכה מגובשת וחמה, יש בכך בכדי להוות לא פחות ממשפחה נוספת. זו גם משפחה שקיבלתי בה הרבה יותר תה ירוק מאשר בבית שלי. תודה לעוזריי בשני חלקי הקדנציה, עופר ורונן. תודה לרלשיות המדהימות בתקופות המקבילות, תמר ולימור. תודה לנהגים המסורים שאף הם חלקם התחלפו, אורן, ניצן, גל וישראל. תודה לצוות ההבטחה, שכמו הנהגים, היו חלק בלתי נפרד משתי המשפחות, משפחת הלשכה ומשפחת הלשך המורחבת. אין נכד שלא מכיר את השמות שלהם בעל פה, והם רבים. אין מילים על האכפתיות, המסירות, נועם ההליכות ושירותיות 24/7 בכל יום ימי השנה, כולל בסופי שבוע. שום דבר לא נפל בין הכיסאות, גם בשל הלכידות של הלשכה, הרעות והגיבוי ההדדי. תודה עצומה על מה שהייתם כולכם בשבילי. תודה לראש הממשלה ולשר ארדן על שזיכו אותי בהזדמנות כה משמעותית לעשות עבור האזרח בישראל. אין ספק כי היה זה התפקיד המשמעותי ביותר והמשפיע ביותר ב-38 שנות שירותי למען ביטחון ישראל. יש לי תחושה היום של סגירת מעגל. החלתי תפקידי בערב חג החנוכה ואסיים אותו בנר ראשון של חנוכה 3 שנים לאחר מכן. לפני 3 שנים נהגתי לומר כי לשוטרים העיקרים שלנו נעשה בכל חודש נס חנוכה. פעם בחודש הם מקבלים משכורת המספיקה להם ל8 ימים. נדמה לי שלאחר 3 שנים הם מחכים קצת פחות לנס, ויש להם הרבה יותר סיבות להדליק את האור, הן בשל השכר והן בשל תנאי השירות ויחס המפקדים. לא בכדי בסקר BDI שעלה פה באחד הסרטונים, הבודק אטרקטיביות של מקומות העבודה כולל במגזר הפרטי, קפצה המשטרה מהמקום ה-70 תוך שנה, מהמקום ה-77 למקום ה-48. קפיצה נחשונית המבטאת את הדרך בצעדנו ביחס לשוטר, זאת לפני סיכום תוספת אי הקביעות. אמנם לעולם לא נפצה את השוטרים פיצוי מלא על המחיר אותו הם משלמים, בזוגיות, משפחתיות, סיכון חיים, שיימינג ברשת, יום יום ועוד. אך שכר ותנאי שירות הוגנים הם חלק מהיחס של החברה למשרתיה. הרגשתי שליחות חשובה עם צוותי המסור, להשקיע מאמצים גם בתחום חשוב זה, בסיוע השר ארדן והשר כחלון. תודה לרעי בספק הארצי, לאורך 3 השנים האחרונות, הם כונו פה הכהנים, הייתם יחידת הסיור שלי, בכל משימותינו המשותפות זה 3 שנים בלכידות ראויה להערכה. בתוככם סגן מפקד יחידת הסיור המופלאה הזאת, לאורך כל התקופה הסמפכ"ל, זוהר,
זוהר, חבר ורע, עם מסירות ולויאליות שאין לה אח ורע. תודה עצומה. היו שלום, אחיי ורעיי, השוטרים והשוטרות. טוב שיעשה לו האדם התחלה חדשה בכל פעם, כי ההמשך הולך אחרי התחלה. זה בוואטסאפ שלי שנים. שוטרות ושוטרים יקרים, קצינות וקצינים. יוצא אני לדרך חדשה, אך משוכנע, ותוך שעתיד רעיי, ילדיי ונכדיי עומד לנגד עיניי. שתמשיכו בדרך זו, בנחישות אך בצניעות, בגב זקוף אך מתוך שירותיות ועם עמוד שדרה שלא ניתן לערערו, לפעול עבור אזרחי ישראל כמשטרת בין האדם לחברו. תודה על ערב מרגש, חם ובגובה העיניים, ולכל מי שעסק בארגונו, עוד הוכחה שצניעות עושה רק טוב למפגשי פרידה. אוהב אתכם. תודה אדוני המפכ"ל, אנא יישאר איתנו על הבמה. אני מתכבדת להזמין לבמה את סגן המפכ"ל ניצב זוהר דביר להענקת שורה. ערב טוב לכולם. לפני 3 שעות מיכאל הגיע אליי, אמר לי, תשמע, אני חייב להביא למפכ"ל איזה תשורה, כמנצח אל מנצח, אבל זה, לא עשינו על זה חזרות וזה לא נכנס. אמרתי לו, מיכאל, שאני עולה, אני קורא לך, מיכאל, בוא אליי. אדוני המפכ"ל, אני רוצה להודות לך על כך שאתה אוהד גדול של התזמורת. אנחנו אוהבים אותך, שמחנו ונהננו מאוד לנגן בשבילך ואיתך, והתזמורת מאחלת לך המון בריאות, שמחה והצלחה בהמשך הדרך. ואני בתור מנצח של התזמורת רוצה להעניק לך, כי אתה מנצח על כל המשטרה. והשרביט הזה ילווה אותך כל החיים ויעשה לך הצלחה. תודה רבה לך, אדוני המפכ"ל. עוד לפני... תודה למיכאל. לפני הרבה שנים חי בן אדם מאוד מאוד חכם, קראו לו אלברט איינשטיין. הוא אמר, רק מי שלוקח סיכון ומחליט ללכת רחוק, מגלה עד כמה רחוק הוא יכול ללכת. כשהתחלת תפקיד, הבאתי לך תמונת קנבס קטנה עם שני ענקי דור, דוד בן גוריון ואלברט איינשטיין, ושם היה המשפט הזה. ולא ידעתי אז עד כמה זה יתאים לך, עד כמה תעז ללכת רחוק, עד כמה תוביל שינויים דרמטיים, עד כמה נגיע איתך ובזכותך להישגים מרשימים. אז אני רוצה בשם משטרת ישראל, שוטריה, קציניה, לומר לך הרבה הרבה תודה על מה שעשית ולאחל לך הרבה הצלחה בהמשך. אני מזכיר לכולם, אין לנו ארץ אחרת ואין לנו משטרה אחרת. תודה רבה, המשך ערב נעים. על המסך אתם רואים את העמוד הראשון של האלבום. תודה לסגן המפכ"ל. המפכ"ל, כעת יעלו לבמה שוטרים ושוטרות המייצגים את מגוון היחידות והפסיפס האנושי של משטרת ישראל. אני מתכבדת להזמין את פקד אביטל צוריאל, קצינת הדרכה כלבנים מאגף ההדרכה, את רס"מ אמיר אמביה, לוחם מטווה, את רס"מ נמרוד לבנה, חבלן מחוז חוף, את סמ"ר רעות שבו, לוחמת מטווה, את נצ"מ עמל צימרמן, ראש זרוע מבצעית המערך האווירי, את סמ"ר יוגב שחורי, אופנוען מסיירת ארצית, את רס"ר ויטל ילין, לוחמת יסמ"ג מג"ב ירושלים, את סמ"ר מיתר חייקה, שיטור רגלי מחוז ש"י,
את שוטר שמחה מלץ, סייר ממחוז מרכז, את רס"ר איילה סמוטריץ' ממז"פ מחוז ירושלים, את שוטר אביבה מהרת, סיירת ממחוז ירושלים, את רס"ל ירדן מחלוף, בלשית ממחוז דרום, את רס"ר עימד גנם, סייר ממחוז צפון, ואת רס"ם מרק מתיו שנו, מפקד צוות אופנועים מהחטיבה הטקטית במג"ב. כעת אבקש להודות לכל מי שתרם לקיום הערב המיוחד הזה, על ההובלה לסגן המפכ"ל ניצב זוהר דביר, על המדיה, לחטיבת אוכלוסייה ותקשורת, ותודה מיוחדת למדור הפקות ותיעוד מבצעי על הפקת הסרטים, על האכסניה למכללה הלאומית לשוטרים, על ההפקה למחלקת תפעול הטל, על כללי הטקס למדור משטר ונוהג, ועל הכל ללשכות הסמפכ"ל והמפכ"ל. קהל נכבד, לשירת התקווה הקהל מתבקש לקום.